רבות נשאלתי, האם עובד שמתפטר בשל סיבה רפואית זכאי לתשלום פיצויי פיתורים? התשובה היא כן. סעיף 6 לחוק פיצויי פיתורים קובע שעובד המתפטר בשל מצבו הרפואי או של בן משפחתו יהיה זכאי לתשלום פיצויי פיתורים, אך כדי לקבל את תשלום פיצויי הפיתורים עליו לעמוד בשלושה תנאים. 1. היותו עובד. 2. ההתפטרות היא עקב מצבו הרפואי והייתה סיבה מספקת להתפטרותו. עובד אשר מבקש להתפטר בשל מצבו הרפואי עליו לפנות טרם כל לרופא התעסוקתי אשר יקבע אם הוא כשיר לעבודה ואם לאו. הרופא התעסוקתי הוא בעל הסמכות לקבוע האם העובד כשיר לעבודה ואם לאו. למרות זאת, על פי ההלכה, די גם בתחושתו הסובייקטיבית של העובד כדי לדעת האם הוא כשיר לעבודה ואם לאו. ולכן עובד אשר חושב שהוא אינו יכול לעבוד בשל מצבו הרפואי והוא מוכיח את זה גם על פי תעודות של רופא משפחה, יכול להתפטר ולהיות זכאי לתשלום פיצויי פיתורים, אם הוא עומד כמובן בשלושת התנאים הקבועים בסעיף 6 לחוק פיצויי פיתורים. מאחלת לכם רק בריאות. תודה.